שלום לכולם בסרטון הקצר הזה. היום נחשוף טעויות חמורות בתנ"ך של היהודים, שהם טוענים שהוא דבר האל. אבל המספרים והסיפורים בו מלאים בסתירות שמוכיחות שזה ספר אנושי מלא בטעויות, ושיהדות בנויה על שקרים. ראשית, טעויות במספרים בסיפור תיבת נח. בבראשית, ו-19:20, נוח מצווה לקחת זוג אחד מכל בעל חי, מכל החי מכל בשר שניים, מכל תאבי לטבע. אבל בבראשית, 2:3, פתאום הוא מצווה לקחת 7 זוגות מהבהמות הטהורות, וזוג אחד מהלא טהורות. איזה דבר אלוהי זה שטועה במספרים? פעם 2 ופעם 7. זה זיוף ברור ששום שקול לא מקבל. שנית, סתירה במספר הרוגים. בדברי הימים, כיווני אוויר, 5, כתוב שמספר הגברים היכולים להילחם בישראל היה 1,100,000, וביהודה 470,000.